אדם צריך להילחם כל יום מחייב על האמונה. אדם חי באמונה הוא לא מקנא באף אחד. הוא שמח בחלקו. כל היום התודה, הוא אומר לא, תודה. הוא, הוא, הוא שמח בחסרון שלו. רק מי שיש לו אמונה אין לו קנאה. הוא שמח בחלק שלו. תדעו לכם, אדם לא יכול פתאום בקבר להתחיל להאמין בשם. אחי אדם צריך ממש להילחם על האמונה, להילחם. זה העבודה שלנו בעולם הזה. להילחם על האמונה.